זה קרה, אז היה צריך לקרות שהוא ישב. נכון. מישהו אחר לא... גם אם בתוכי היה רעיון כזה, לעולם לא הצלחתי. תראה, אני לא פוגש את המציאות, אין לו שום קשר. חוץ מזה, כל אחד יש לו את הביטוי, את הסיפור, נכון? שהוא בא עם הסיפור הזה. גם לי היה רעיון מאוד, יכול אפשר לקרוא לזה נובל סטורי, להיות בשתיקה, בשקט. רק ראיתי שאני כבר הייתי בסיבוב של שקט שלא שיתפתי ידע. ואז בחלום, כשראיתי את זה, שאלתי איך זה יכול להיות. חזרתי עוד פעם. ואז בחלום קיבלתי את המסר שלא שיתפת. תחזור. מזל. רק היה לי איזה רעיון ככה וראיתי את זה בשליה. זה הופיע. אף פעם לא יודע. יש הרבה חלקיקים, אין ספור, שמחברים, ואנחנו רואים רק איזה חלקיק אחד בנקודת זמן, ואולי בהוויה מתגלה עוד נקודות זמן שונות, כן, שהן זיכרונות, בין אם זה אתמול או גלגולים, זה לא משנה, ואז אתה עושה קשים, רק אתה לא באמת יודע. זה גם לא באמת משנה, וזה לא באמת אמיתי. שום דבר לא באמת קרה. אז כביטוי זה רק מפנים שהביטוי הוא הכי מדויק אצל כל אחד, הכי בדיוק כמו שהוא. אין מטעויות. לא יכול להיות אחר. כי נוצר קונפליקט, רק אותו קונפליקט מתלבש עכשיו כתוצאה מרעיון אחר, עם הידע. אנשים נחשפים לידע ואומרים, עכשיו אני לא עובד. פגשתי מישהו בשנת 2000, הוא נחשף לידע כלכלית, הוא מכר כל מה שהיה, היה לו מספיק הון, והוא אמר, הוא לא עובד יותר. והוא טס לארץ רחוקה, וכמה חודשים, נשאר סביב הידע, המשיך להישאר סביב הידע, ואז מישהו בא ויצא לו לפתוח איזה משהו, הוא פתח איזה משהו, והוא זוכר מהרעיון שהוא לא הולך לעבוד, איזה יום, הוא עבד לבד, והוא התחלק על שמן, והיו לקוחות, החליק, והוא מצא את עצמו על הגב, מסריח כולו משמן, חולה ממה שהוא עשה, מתפקע מצחוק, על הרעיון שהוא לא הולך יותר לעבוד. אז היה לו רעיון שהוא לא הולך יותר לעבוד. וזה היה רק רעיון. וטלמה שיתפה אותי ש... אז האמת היא, היא שיתפה את עוד מישהי שהייתה, את אחותי. היא הייתה, היא ביקרה, אז נסענו לפגוש אותה. ואחותי שאלה אותה איזה משהו לגבי החיים, אז היא שיתפה סיפור מאוד פשוט. זה שלה היה רעיון שהיא רוצה לחיות במגדלור. היא ככה, בגיל מאוד צעיר נסעה להודו, היא חיפשה איזה גורו, והיא הייתה עם איזה אישה גורו, ואחרי זה עוד, וכשהיא נסעה, מישהו אמר לה על רמנה, היא נסעה, היא זוכרת באוטובוס, היא נסעה, פתאום ראתה את התמונה שלו, את הפנים שלו, והיא ידעה שזה הוא. ואז היא נשארה 3 שנים, ועד שהוא נפטר מהגוף,
ואז היא הסתובבה, והיה איזה בחור שהיא התאהב בה והיא התאהבה בו, רק היא רצתה היה לה חלום. היא גרה במערה בצפון עם עוד מישהי תקופה, והיא אמרה שהיא תהיה סולו. וכשרמנה עזב את הגוף, פתאום התחילו המחשבות על הבחור הזה. ואז היא עלתה למעלה לאותה אישה נאורה. והיא הלכה לאיזה מערה, היא הייתה חסרת מנוחה. אז היא ירדה, שאלה את אותה אישה נאורה, מה לעשות? אם ללכת עם החלום שלה במערה, או ללכת אליו. אז היא אמרה, לכי אליו. שלחה אותה אליו. והם היו קצת ביחד, נולד לה ילד, וחזרה לחזור חיים פשוטים, והיא הייתה, אז כשנפגשנו, הייתה כבר בשבועות, חודשים האחרונים לחייה, אז היא שיתפה את אחותי, אמרה, לעולם היא לא הגיעה לחיות במגדלו. מה זה אומר? היא באה ואמרה, היא לעולם לא חיה את החלום. היא חיה את מה שממשי. הייתה ערה לעצמה. אבל אתה הלכת אליו בשביל לקבל מהאור שלי. זאת אומרת, היא כן חלת במחלומות. כי למה באו אלי אנשים? כי הם ראו את האור. זאת אומרת ש... אני, האמת היא, באתי אליה כי מישהי שהייתה לידי אמרה, בואי, אני רוצה שתפגוש איזה מישהי. אז באתי איתה, לא ידעתי... רק היא האישה היחידה שיצא לי לחוות משהו שהוא היה מאוד מיוחד, שלא חוויתי עם אף אחד. זאת המחבקת? לא, לא, לא. היא יצא, היא ישב באיזה קטע, גם בפעם הראשונה שבאתי, יצא לה ברק, חשמל, מהעיניים, נכנס לי לתוך העיניים. הייתי בשוק בחיים שלי, לא ראיתי את זה. ופעם שנייה גם זה קרה. זהו. שום דבר מעבר לזה. ברק, חשמל, בדיוק כמו שרואים ב... מהעיניים, עבר לתוך. מה שמגדלו עושה. והייתה אישה מאוד פשוטה. בעצם, אני חושב, הסיבה היחידה שבאתי לשם, אם אני... היא רק אמרה דבר אחד. שתף. מה שאתה יודע, זה הכל. היא לא, ולא שיתפתי אותה מה אני יודע. היא פשוט אמרה, תשתף מה שאתה יודע. זהו. הייתה מאוד נחמדה, חוץ מזה. אז כל אחד פוגש את מה שהוא צריך, מקבל את מה שהוא צריך, נפגש בדיוק הכי מדויק.